זכתה במכרז להפעלת המוניות בנתב"ג והחלה השבוע להפעיל את השירות. אחרי כאוס של שנים בנמל התעופה, הזמנת המוניות אמורה להיות מוסדרת ומפוקחת, והמחיר נקבע על ידי מונה. הורידו את מחירי הנסיעה במוניות, הורידו. בזמן שהדלק עולה, הביטוח עולה, הגודש בכבישים הוא קטסטרופלי, זה נהיה חמור ויותר ויותר. הכל עולה, צמיגים, מצברים, הכל עולה והמחיר במונית יורד. במהדורה, חצי דקה הפסקה ואנחנו חוזרים. היי, אם היו אומרים לך שאת יכולה לגרום לסביבה להיראות טוב יותר? היי, אתה, אם היו אומרים לך שאתה יכול להקטין זריקת מזהמים לאוויר כדי שנוכל לשם אוויר נקי יותר? היי אתם, אם היו אומרים לכם שבכל יום שאתם מגיעים וחוזרים מבית הספר אתם יכולים לצרוך בפחות אנרגיה וגם לנשום אוויר נקי יותר. מה את היית עושה? מה אתה היית עושה? מה אתם הייתם עושים? לצרוך פחות זה פשוט, חוסכים בדלק בקלות. מהיום הולכים וחוזרים לבית ספר רק ברגל. לא בא לכם ללכת ברגל? תיסעו באוטובוס. והנה כמה סיבות למה עדיף לנסוע בתחבורה ציבורית. זה ממש זול ויש מגוון דרכי תשלום. סורקים את הברקוד ומשלמים באפליקציה. כל כך פשוט. אם יהיה יותר תחבורה ציבורית ופחות מכוניות, יהיה פחות חניות ויהיה יותר מקום לפארקים וגינות. ונסיעה עם חברים, זה הכי כיף. נוסעים לבקר משפחה בתל אביב, תיסעו ברכבת, תצרפו פחות, תצטרפו יותר. אז הנה לכם תזכורת איך חוסכים יותר.